של השנה השישית. אפילו שהיה ט"ו בשבט, אפילו שזה היה, ככה הרמב״ם אומר, בזמן האביב, עדיין ככה בזמן פסח, אז זה מועיל לפירות, הפירות עדיין לא גדלו כולם, פירות, הפרסקים בפסח עדיין לא מוכנים, הם בקיץ יהיו. הם גדלים מכוח מה שהם קיבלו. נכון, הגשם שספג, הגשם שנספג, נספג. אבל אני עושה חרישה בשביל שגם במעמקים למטה, אז הקרקע תקבל את הלחלוחית, ואז הפירות יצאו יותר טוב. אז זה טוב. זה טוב אם זה חרישה באביב, אבל אם זה חרישה בקיץ, זהו, כבר כתבתי את הפירות של השנה השישית. אז אם אתה תחרוש, אז זה נראה כאילו אתה חורש כבר לשנת השמיטה. ולכן אסור לחרוש מתוספת, צריך להוסיף מחול על הקודש. כמה? אז אמרתי, מדאורייתא 30 יום, מדרבנן, אז תכף נראה במשנה הראשונה, יש הבדל בין אם זה שדה של אילנות, לבין אם זה שדה של תבואה. שדה של תבואה זה שיעור אחר, זה בפרק ב'. שדה של אילנות, זה בפרק א'. כל זה טוב ויפה, בזמן שבית המקדש היה קיים, שהיובל נוהג, אז גם ההלכה למשה מסיני היא נוהגת. אבל בזמן הזה ששמיטה היא מדרבנן, אין דין של תוספת שביעית נוהג בזמן הזה, כך כותב הרמב״ם בהלכות שמיטה, אין דין של תוספת שביעית נוהג, ומותר לחרוש עד ערב ראש השנה כולל. זה ההלכה למעשה היום. לכן היום אין דין תוספת שביעית. אבל פעם היה דין של תוספת שביעית נוהג. ולמה? למה לא נוהג? מה? גם היום, עד שביעית, בדרך כלל בדרך כלל במשיח. אני צריך ללמוד את זה כמו לפי המשיח. ולמה לא נוהג? הגמרא מביאה... אתה עכשיו זה דאורייתא? מה? לא, דאורייתא. רוב, יש פוסקים שאומרים שגם שמיטה בזמן הזה דאורייתא. למה? כי לא צריכים שיהיה רוב ישראל על אדמתם. אבל בכל אופן, כי תבואו אל הארץ. באתם לארץ, אתם חייבים בשמיטה. טוב, אנחנו נגיע. כמו של הארוכות. מה זה? יש עוד סיבה. מה יש? יש חיית הרבה יותר משבע מיליון יהודים. קדושה ראשונה, קדושה לשעתה וקדושה לעתיד לבוא או לא. נכון, למדנו במסכת מגילה, למדנו את זה. מתבלבלים. נכון, זה תלוי בזה. זה תלוי בזה. אנחנו נגיע לזה. אמרתי לכם, בלי נדרי, מה הדורה השנייה? אבל קודם כל אנחנו בחריש עכשיו. אחר כך יהיה קציר. עדיין מותר. איך? עדיין מותר לחרוש בתאריך הזה. כן, עדיין אנחנו בחריש. פה אין ספק. אז מה שנחלקו רבי ישמעאל ורבי עקיבא בדין הזה של תוספת שביעית, הם נחלקו מאיפה לומדים את הדין הזה של תוספת שביעית. מי גילה לנו את הרז הזה? דעת רבי עקיבא זה פסוק. דעת רבי ישמעאל... קל וחום. זה הלכה למשה מסיני. והלכה למשה מסיני, הגמרא אומרת ומעט קטן בדף ד', וכי גמירה הלכתה, מתי למדנו הלכה למשה מסיני? רק בזמן שבית המקדש קיים. אבל בזמן שאין בית המקדש קיים, אז אין הלכה למשה מסיני. אז מזה כותבים שם התוספות, מזה לומדים שגם לדעת רבי עקיבא שלומד מפסוקים, זה רק בזמן שבית המקדש קיים שייך התוספת שביעית. אבל בזמן שאין בית המקדש קיים, אין דין של תוספת שביעית. כי ההלכה למשה מסיני נאמרה שם, שם כתוב, ערבה וניסוך המים, 10 נטיעות, ערבה וניסוך המים. נכון, זה גם, אבל במסכת תענית הגמרא לא מדברת על תוספת מחול על הקודש. אבל במסכת באמת קטן, שם הגמרא מביאה את המשנה שלנו, מביאה את המשנה של פרק ב', ודנה על הדין הזה של תוספת מחול על הקודש, והגמרא מביאה שיש הלכה למשה מסיני, 10 נטיעות, זה מה שנלמד בפרק הזה, ערבה וניסוך המים, ערבה זה שהחיבוט ערבה, או שהיו מסובבים עם הערבה, וגם במסכת סוכה הגמרא מביאה את זה, נכון? בדף ל"ד, וגם ניסוך המים, מה? הצלחה תדע לי, זה לא... ל"ד ומ"ד, זכרת טוב, שתי דלת. אז וניסוך המים, אז אומרת הגמרא שם, הערבה וניסוך המים, הרי זה שייך רק כשבית המקדש קיים, אז גם 10 נטיעות זה רק... כשבית המקדש קיים. זה לימוד של מי? זה לדעת רבי ישמעאל. אז איך רבי ישמעאל על החזוקים? תוספות, מועד קטן, עיין שם, ג' עמוד ב'. לא עוד תוספותים בשיעור. מה? זה לדעת... אתה חוזר. זה לדעת
רבי עקיבא ורבי ישמעאל. זאת אומרת, שניהם שחידשו לנו את הדין הזה של תפילת מחלה לקודש, אז מי נשאר? זה רק 30 יום. אז מי נשאר? לא, לא שמענו מישהו אחר שדיבר על המקור, מאיפה לומדים הלכה למשה מסיני. אין לנו מישהו שגילה לנו את זה. לא, אבל מי שמצאנו שחלק בזה, זה רבי ישמעאל ורבי עקיבא. אז מי היום, מי הם שסוברים שהשמיטה היא מדאורייתא? נראה בהמשך, אנחנו נגע בסוגיה הזאת, נביא את המקורות לזה, בלי נראה. אבל הבאנו עכשיו, לא? עכשיו הבאנו את הדין של תוספת שביעית. מה שצריך להוסיף בשביעית מחול על הקודש, זה מדאורייתא או מדרבנן. מדאורייתא 30 יום. יותר מזה, זה הלכה למשה מסיני. יותר מזה, זה מדרבנן. והתוספת מחול על הקודש זה רק כשבית המקדש קיים. מה זה תמיד? יותר מחודש זה הלכה למשה מסיני? יותר, לא. חודש זה הלכה למשה מסיני. יותר מחודש זה מדרבנן. כמה קודם לחודש? עוד 15 יום? כמה מה? כמה לפני החודש? תכף נראה עכשיו. הנה, יש רומח פה, מעצרת. מחלוקת, בית שמיים ובית הלל. כמה צריך להפסיק מלעבוד בשנת השמיטה? לא לעבוד, לחרוש. כן, להפסיק מלחרוש, כן, לא לחרוש בשדה. זה המשנה שואלת. עד מתי חורשין בשדה האילן ערב שביעית? בית שמיים אומרים, כל זמן שהוא יפה לפרי. זאת אומרת, כל זמן שהחרישה יפה לפרי. כל זמן שהחרישה יפה לפרי, אז מותר לך לחרוש. אם זה עדיין מתקן את הפירות של השנה השישית, יש פירות על העץ. כמו שהסברנו. לא, ולא, גם יש פירות על העץ. כן, ברור. טוב, אם יהיה עצי סרק, מה עדין? אסור. למה? למה? יפה לגזע. כל זמן שאני עושה את זה בשביל השנה השישית, מותר. לכל עץ יש פרירות, גם לא עץ עסק. כן, לא, נילי. לכל עץ יש פרי, מה פתאום? לא. לאקליפטוס יש פרירות? כן, הקטנים האלה. יש את ה... הוא מוציא משהו, זה לא פרירות. יש את הגולגולים האלה, לתרובלים, לאורן יש את התרובלים. לכל עץ. טוב. ובית הלל אומרים, עד העצרת. לדעת בית הלל, עד העצרת. עד שבועות. וקרובים דברי אלו להיות כדברי אלו. זאת אומרת, אין הבדל גדול בין בית שמאי לבית הלל. שניהם דיברו בהפרש קטן מאוד. קרובים דברי אלו להיות כדברי אלו. הזמן של בית שמאי והזמן של בית הלל, זה קרוב. אין הפרש גדול ביניהם. נראה את רבנו עובדיה. אנחנו מבינים שמיים מהם יותר מאוחר. איך? מי מדבר על מועד יותר מאוחר? בית הלל בטח. למה אתה אומר את זה? כי יש פירות שנשארים אחרי העצרת. מה? אולי כי יש פירות שעוד נשארים על העצים אחרי העצרת. זה אחד מהדברים שבית שמאי מקלים? או, אז זו שאלה מצוינת. במשנה, במסכת העדויות, אז כתוב שאלו הדברים שבין בית שמאי, אלו הדברים שבית שמאי להקל ובית הלל מחמירים. בדרך כלל, מי מקל? בית הלל. בית הלל מקלים, בית שמאי מחמירים. המשנה אומרת, יש דברים, אני לא זוכר כמה, יש דברים שבית שמאי הקלו, והמשנה מונה אותם. ושם המשנה לא מונה את זה, את המשנה שלנו פה. כי לא ברור, כי לא ברור מי... לא, אז ברור, שמה? שבית שמאי החמירו. אם המשנה לא אומרת שמה, שבית שמאי החמירו, והיא כותבת את הדוגמה הזאת, אז סימן שפה בית שמאי החמירו. זאת אומרת, נגיד, שאם בית הלל אמרו שעד שבועות מותר לך, אז הם אמרו בראש חודש סיוון. שבוע לפני תפסיק לעבוד. אז תמיד, בית שמאי תמיד מחמירים. אמרו בעצרת, זה בית הלל, זה טיפה אחרת. מה? פה אמרו עד שבועות. בית הלל אמרו עד העצרת. מחמירים. כן. אז מה הטעם לדברי בית הלל? אותו טעם של בית הלל, אותו טעם של בית שמאי. הכתב של בית הלל, אני לא יכול לתת לכל אחד ואחד, כמו שנראה בהמשך של המשניות, אני לא יכול להגיד לכל אחד זמן מסוים. כל אחד יגיד, אצלי זה עדיין מועיל האילנות שלי. אצלי זה עדיין מועיל. אז נסחב את זה גם אחרי שבועות. אז בית הלל אמרו, אנחנו נעשה זמן מוגדר. לכולם. שלא לתת לכל אחד ואחד את החוק בידיים, ואז הוא יעשה בזה מה שהוא רוצה. נראה את רבנו עובדיה, עד מתי חורשים בשדה האילן? לקמן מפרש. לקמן מפרש, איזה הוא שדה האילן?
לכם, מי שיש לו את הגמרות, אין לו שם רבנו עובדיה. יש לכם שם את הרש ואת הרמב״ם, הרמב״ם והרש. יכולים לקרוא את זה, אבל עד שתסיימו, אנחנו כבר... הערב שביעית, אומר רבנו עובדיה שצריך להוסיף משנה שישית על השביעית באיסור עבודת הארץ, ולכמן, לפנן למקרא, לכמן אנחנו לימד את זה מפסוקים. מאיפה לומדים שצריך להוסיף מחול על הקודש? כל זמן שהוא יפה לפרי, אביאל רוצה לקרוא? כל זמן שהוא יפה לפרי... כלומר שאחרי שיפה לפרי, אבי מתקן הקרקע לצורך הפרי של שישית, ולא לצורך שביעית. על העצרת, דעת העצרת, יפה לפרי ותו לא. זה דעת בית הלל, עד העצרת. מהעצרת ואילך, זה כבר לא יעזור לפרי. אז אסור. ומי קנה? מי נעצרת ואילך? נראה כמתקן לצורך שביעית. אז נראה כמתקן לצורך שביעית. אם אתה תחרוש את הקרקע אחרי חג שבועות, זה נראה כאילו אתה מתקן את הקרקע, אתה מכין אותה לשנת השמיטה. ובשדה לבן... ובשדה לבן שאין בו אילן עד הפסח. שדה לבן ו... רגע, ובשדה לבן שאין בו אילן עד הפסח. מה זה שדה לבן? שדה של תבואה וקטניות. זה נקרא שדה לבן. למה קוראים לה שדה לבן? כי פה לא יורד, אה? בגלל שאין בצל. אז כולה לבנה. כי אתה רואה כולה... ירוקה. ככה, בהתחלה ירוקה, אבל אחר כך כשמתייבשת, אז כולה לבנה. אין בכלל... אין בכלל צל. בשדה אילן, יש לך צל, אתה רואה מקומות שהם קרים. מתחת הענפים, מתחת פרץ הענן. אבל שמה... איך הם מספקים בזמן? למה שיש לך... יש לי גודל, זה יכול להיות צהוב, יכול להיות לבן. מה? צהוב, לבן. כן, אבל כשהשמש מכה על זה, כשאתה מסתכל, זה בהיר, זה לא לבן, דווקא לבן כזה. אין שם צל. אנחנו צמודים לשדה, קשה לנו להגיד, אנחנו... אנחנו גרים אחרי השדה, רואים את הצבע. טוב, אני גם כאן הייתי גר כמה שנים ליד השדה. אבל לא כמו, הוא אצלו זה החומה המפרידה בינו לבין החיטה. פה החומה, פה, הנה. זה ממש. טוב, הוא זורק את הבית, הוא נופל. כן, נגיד משחק כדורגל בשבת, הוא עולה על השם שם, כדור, נכון? כדור, בלעדו. אז בשדה לבן זה המשנה בפרק ב'. בשדה לבן נראה את זה בפרק השני, הלאה. ומשנה זו היא משנה ראשונה. אומר רבנו עובדיה, תדע לך, המשנה הזאת זה משנה ראשונה, ואין ההלכה. זה מה שאמרנו, המשנה הזאת היא לא להלכה. למה? דרבן גמליאל הוא בית דינו, נו, הרי שני פרקים הללו, שהם בסך, בשדה, דבר, לצאת, בשדה אילן. ויתירום. ויתירום, מותר לחרוש עד ראש השנה של שביעית. מותר לחרוש עד ראש השנה של השנה השביעית, זה הלכה למעשה. היום, מותר לחרוש עד השנה, עד ראש השנה, אין דין של תוספת שביעית בזמן הזה. איזה הוא שדה האילן? עוד משנה אחת. איזה הוא שדה האילן? קרא איתמר. איזה עושדה אילן, כל שלושה אילנות לבית שיער. אם רואים לעשות כיכר, דבלה של 90 מנה, באיטלקי, חורשים. כל בית שיער, חורשים כל בית שיער, בשבילן, פחות בשיער. בשבילן. פחות בקעה, חורשים, להן, אלא מלוא ההורה ו... ההורה וסלוח, ההורה וסלוח, החוצה לו. כתב על זה. כן. רגע, יש לו סתמינה, אבל זה שני אילנות, זה לא? זה אליי. למה? כי רק בשדה אילן מותר לחרוש. אדם יש לו עץ בגינה, לא יכול לחרוש סביבו. כשאנחנו אומרים... שנת שישית. אנחנו עכשיו עדיין מדברים על השנה השישית. מקום שיש שדה אילן, ותכף נגדיר מה זה שדה אילן, אז חכמים התירו לחרוש את כל השדה, לא רק מתחת העץ. אבל אם השדה פה, אני לא מגדיר אותה כשדה אילן, אז מותר לך לחרוש רק... תחת העץ. אבל אני לא אתיר לך לחרוש את כל השדה. זה יהיה ההבדל אם אני קורא לשדה הזאת שדה אילן או לא. זאת אומרת, אם יש לך... אליהו, בוא לפה. אם יש לך שדה גדולה, ויש לך שם אילן אחד, שני אילנות, כמו שתכף נראה בדוגמאות הבאות, אז אסור לך לחרוש את כל השדה. כל מה שמותר לחרוש, זה בגלל שאתה מתקן את זה לצורך השנה השישית. אבל אם אתה רוצה, אם החרישה היא לא מועילה לעכשיו, אז בשביל מה אתה חורש?
זה נראה, אפילו שתגיד אני לא חורש לשנה, לשנת השמיטה, אבל זה נראה כאילו אתה מתקן לצורך השנה הבאה, כי זה עכשיו זה לא במלכה שום רבע. אבל כן, זה סתם בסדר, זה... אבל אם אני חורש ליד העץ, אז אני אקרא שזה לטובה. אז לתובת. אמרתי, מתחת העץ מותר. גם אבל... שזה לא שדה אילן. כן. ובשדה אילן אני מותר את כל השדה. בשדה אילן מותר לך לחורש את כל השדה. למה? כי כל השדה היא נותנת כוח. מה זה אומר בדיוק שדה אילן? אמרתי, עכשיו אנחנו נגדיר. עכשיו אנחנו נראה מה זה שדה אילן. איזה הוא שדה אילן? יפה מאוד. זה רבנו הקדוש שואל, רבי יהודה הנשיא. מה זה נקרא שדה אילן? איזה הוא שדה אילן? כל שלושה אילנות לבית שאה. אם ראויים לעשות, כיכר גדולה של 60 מנה באיטלקי, חורשים כל בית שאה בשבילם. בית שאה זה קרקע שזה 50 אמה על 50 אמה. זאת אומרת 25 אמה על 25 מטר על 25 מטר מרובע, זה נקרא בית שאה. למה זה נקרא בית שאה? כי זה מקום שזורעים שם שאה זרעונים. שאה זרעונים, שאה זה בערך 8 קילו אם אני זוכר טוב, כן, 8 קילו. 8 קילו זרעונים. זה שטח שזורעים בבית שאה. אז זה נקרא בית שאה בלשון המשנה. אז אם בשטח כזה, 25 מטר על 25 מטר, יש שלושה אילנות, והשלושה אילנות האלו הם עושים, הם ראויים לעשות כיכר דבילה של 60 מנה באיטלקי, חורשים כל בית שאה בשבילם. זאת אומרת, האילנות האלו זה אילנות שהם עושים שיעור כזה, המשנה אומרת כיכר דבילה. היו לוקחים את הדבלות אחרי שהם מתייבשים ועושים מהם כמו כיכר לחם. נכון, כמו גם היום עושים את זה ככה בקטן, אז ככה הם היום עושים את זה. אז המשנה אומרת, אם ראויים לעשות כיכר דבלה של 60 מנה באיטלקי, זאת אומרת 60 מנה באיטלקי לפי החישוב זה יוצא מנה זה 480 גרם. תכפיל 480 גרם כפול 60. כך 30 קילו. בערך. 30 קילו. 30 קילו. 28 קילו. בערך. אז 28 קילו. אם האילנות האלו ביחד עושים 28 קילו. 28.8. אז אם האילנות האלו עושים 28 קילו. אז תדע לך, האילנות האלו נמצאים בשטח של בית שאה, אחד נמצא פה, אחד נמצא פה, אחד נמצא פה. מותר לך לחורש את כל הבית שאה בשבילם, את כל השדה מותר לך לחורש בשבילם. כלומר שהאילנות האלו, הנה תראה, הם יונקים טוב, כשאתה תחורש טוב זה, בשביל, זה לתועלת הפירות של השנה השישית. אבל אם הם עושים פחות מזה, אז הם לא צריכים שתחורש בשבילם את כל השדה. לכן יהיה מותר לחרוש. או שיש פחות עצים, או שזה... או שיש פחות עצים, יש רק שני עצים. נכון? אם יש לי שתי עצים ומוצאים את הכמות הזאת? לא משנה, שני עצים, שני עצים. אם יש לי חמש עצים עכשיו? ואז? והחמש עצים יחד עושים את הסוכה של ה... במשניות הבאות, נראה כמה שיעור של זה, אם היה שני... היה אחד עושה, שניים לא עושים, או שניים עושים, אחד לא עושה, נראה את זה בהמשך. זה גם כן, המשטח הזה, זה חצי דונם כמו השטח שיש לנו בבית, כמעט. זה 25 מטר על 25 מטר? כן, 625 מטר. זה? 625. מה זה שטח של הגינה? כן. לא, של הבית. כל המגרש. כל המגרש. עם הבית. אה, כל המגרש. כן, טיפה פחות. זהו. ויש לי שם איזה ארבע, חמש עצים. והעצים האלה לא עושים, הם לא עושים ביחד זה או שהם עושים? עושים. כל שכן שיהיה מותר. כן. ודאי. אני יכול לחרוש דורטית כל הגינה, כל מקום. נכון? מה את קראנו ל-600? תעשה, 25 כפול 25. יש לי 25 כפול 20. לא, לא טוב בזה, אל תראה. אתה יכול לעשות 25 כפול 10, ועוד 25 כפול 10, מספיק. אז זה מה שאומרת המשנה, פחות מכאן, פחות מכאן אין חורשים להם, אלא מלוא ההורה וסלוח הוא צלוף. מלוא ההורה, ההורה זה מישהו
אוסף את התאנים. בתאנים, מי שמלקט את התאנים קוראים לו אורה. בתמרים קוראים לו גודר. בענבים בוצר. כל אחד יש לו שם, אבל כולם עושים את אותו הדבר, אותה פעולה. אז בגלל שדיברנו פה על תאנים, על דבלה, אז על זה המשנה אמרה, שאם האילנות האלו בבית צאה עושים פחות מ-60 מנה, פחות מהשיעור הזה, מה-28 קילו האלו שאמרנו, אז האילנות האלו לא צריכים שתחרוש בשבילהם את כל השדה. אז מספיק, תחרוש לכל אחד, לכל אילן, תחרוש רק כמה המלוא האורי, כמה השטח של, של הבן אדם הזה שהוא תופס. כן, את השטח הזה מסביב לאילן, את זה תחרוש. מה שאותו אדם מלקט את התאנים, ככה, עותנה ועותנה, איפה הוא נמצא? בשטח הזה שהוא נמצא? בקיצור, מתחת לעץ ועוד איזה חצי מטר. מתחת, בדיוק, כן. זהו, זה השטח שמותר לחרוש. אבל יותר מזה, זה כבר נראה שאתה מתקן את האילן לצורך השנה, לשנה השביעית והאסורה. מי שיש לו משניות בבית, אז לבינתיים, עד שאנחנו נתארגן לקנייה, שיביא את זה, זה יהיה טוב, זה יעזור לנו את זה, בלי נפלא. גם תביא. ונראה אם אתה תביא. אני חושב שיש, ביום כל כך. אין לי, אנחנו נראה מאוד אותו. התורה אומרת, כי תבואו אל הארץ, תעניש אותו בחדר. שיחר, שמחר לא בלשור. אין ג'ור מחר, זה. אין תפילה מחר במישהו. אני מצווה היום מה? תראו אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת להשם. אז תראו, שבת להשם, שבת נאמר בשבת, וגם בשנת השבע, בשנת השמיטה נאמר שבת. זה שבת וזה שבת. שניהם נקראים שבת. אז אם זה נקרא שבת וזה שבת, אז למה שמיטה לא נוהגת בחוץ לארץ? למה שבת, כל שבת נוהג רק פה בארץ ישראל? לא, בכל העולם נוהג שבת. אז למה בשמיטה התורה לא אמרה שצריכים לשמור גם בחוץ לארץ? צריך לדעת, קודם כל בחוץ לארץ לא יהיו חקלאים. אה? לא, אבל יכול להיות עוד דבר, שבגדול בארץ, אם כולם לא זה, אז אתה לא מפסיד כסף. כולם שופטים, כי כולם שופטים, כולם מפסידים בדיוק באותה מידה. אתה לא מפסיד, לעומת זאת שם יש לך את הגוי ויש לך את היהודים, אז הגוי ירוויח והיהודי, המצב שלו יהיה לא... מה עם שבת בחוץ לארץ? גם שבת אותו דבר. אתה יודע כמה יהודים פיתרו את זה? אבל לא, אבל שבת יש לך את היום שהגוי, גם כן לא עובד. לא משנה. אתה לא עובד בשבת? כן, אבל אתה יודע כמה יהודים פיתרו את זה באמריקה? יש שבת לשם אלוגר? שם לא נתת לך עוד אחר. אתה לא עובד בשבת, הוא לא עובד בנישון. איזנת את זה. יש לזה עניין של הארץ, יש קדושה של הארץ. שמה? שבארץ יש לה קדושה ויש לה קדושה. אז זה שונה. אדם. הוא גורם מצוין, דניאל. לא, כי יש המון מדינות. בארץ ישראל, בארץ ישראל יש קדושה. קדושה נוהגת בשנת השמיטה. מה ההבדל? החתם סופר אומר שבחוץ לארץ אין קניין למישהו על האדמות בחוץ לארץ. זאת אומרת, זה משהו לזמן. יבוא בן אדם, נמצא פה לזמן, בתקופה מסוימת, אחריו בא עוד מישהו, כן? זה לא, אין לו קניין, אין לו בעלות, משהו שהוא קשור בלב הנפש. כמו שיהודי קשור בלב הנפש לארץ ישראל. ארץ ישראל קדושה, וארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אבל חוץ לארץ, זה לא מושג של קניין. לכן, יש דעת התוספות, הגמרא מביאה במסכת מלאכות גם, שבבית בחוץ לארץ, יהודי פטור מלשים שם מזוזה עד 30 יום. יש דעה שפטור לגמרי. למה? כי אין לו פה אחיזה, אין לו פה משהו. אז סתם, הוא עובר והולך, עובר אורח.
זה כמו מלון, זה כמו... היום כאן, מחר לא פה. לכן... לכן, בארץ ישראל... בארץ ישראל, שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, אז יש חשש שאם עם ישראל יהיו פה, אז הוא ירגיש, תשמע, הארץ פה היא שלי, אני יכול לעשות פה מה שאני רוצה, הוא כבר יבוא לתלות את הדבר בכוחי ועוצם ידי, אז כאן הקדוש ברוך הוא אמר, לא, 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 ושבתה הארץ שבת להשם. בחוץ לארץ אין חשש כזה בכלל, שבחוץ לארץ מראש, הארץ היא בכלל לא שלך, אין לך שום אחיזה בקרקע. לכן בחוץ לארץ לא נסתבינו על שמיטת קרקעות. אבל החתם סופר אומר דבר מעניין, הוא מביא את זה בדרשות לערב יום הכיפורים, שכמו שביום הכיפורים, אז השטן לא מקטרג, ואין אומר, ביום, הוא מביא את זה בדרשות לערב יום הכיפורים, החתם סופר היה דורש בערב יום הכיפורים. היום אדם בערב יום הכיפורים רק אוכלים, יש מצווה לאכול. אבל החתם סופר... אין גם פה שיעור, ואין פה... החתם סופר, בערב יום הכיפורים היה דורש, אז החתם סופר כותב, כמו שבערב יום, כמו שביום הכיפורים השטן לא מקטרג, אז הוא אומר ככה גם בשנת השמיטה, כל השנה, אם שומרים על שמיטה, אז השטן לא מקטרג, כי השטן זה גימת עלייה שין סמך דל. כן, 365. וזה 364, זהו. יש יום אחד שאין לו שליטה. אז הוא אומר גם שמיטה זה בדיוק אותו גימת עלייה. השטן בגימת עלייה שמיטה. שין מנטט, עם י' והי, תקבל אותו הגימת עלייה. זאת אומרת, אם שומרים שנת שמיטה, אין כוח לשטן לקטרג. אבל זה בתנאי ששומרים על המצווה, שומרים עליה בקדושתה. אז יש את המצווה של שמירת הקרקעות, ויש את המצווה של שמירת הפירות. והמשנה אומרת במסכת אבות, שגלות באה לעולם בגלל שלא שומרים שמיטה. למה גלות באה לעולם? בזמן בית ראשון הם גלו, כמו שאומרים בפרשת בחוקותיי. אז תרצה הארץ את שבתותיה. והארץ תעזב מהם, ותירץ את שבתותיה, בו שמע מהם, והם ירצו את עוונם. למה הם גלו מארץ ישראל? רק שהם לא שמרו שנת שמיטה. לא שמרו שנת שמיטה, אז כביכול, כשהם שומרים את שנת השמיטה, אז מאיפה הם אוכלים? הם בנים שסמוכים על שולחן אביהם. אבל ברגע שהם לא שומרים על שנת השמיטה, אז אתם לא רוצים להיות סמוכים על שולחן אביכם? לכו, לכו החוצה. פה בארץ ישראל זה בית שלי, זה שולחן שלי, זה להיות סמוך על שולחן אביב. אבל אגב, בחול אמנם אין שמיטה, אבל מחלקים את השדה לחלקות, וכל שנה חלקה אחרת מניחים אותו בצד. נו. כי זה בריא לאדמה. לכן, אנחנו אומרים, ושבת הארץ שבת להשם, שכשאתה משמט את הקרקע שלך, אז נעשה את זה להשם, ולא בגלל שזה בריא לאדמה. כן, בגלל שזה טוב לך. אבל בכל אופן, המשנה אומרת, גלות באה לעולם בגלל שלא יש שומרים שבתות. הגמרא אומרת במסכת גיטין ש... בדף נ"ד שהיה איזה אדם אחד שהוא אמר לחבר שלו גר בר גיורת, כאילו אתה גר ואמא שלך גיורת. אז הוא אמר לו, ואתה אוכל פירות שביעית. מה הוא התכוון להגיד? אז אומרים שהוא התכוון להגיד לו, אתה חסק לך ביחוס, אתה גר, אמא שלך גיורת, אתה, מאיפה באת? איך הוא גר, אמא שלך גיורת? שני מיליון. גר בגיורת. אז הוא אמר לו, אתה בא לדבר איתי על היחוס שלי, כאילו מאיפה אני באתי. בסדר, דע מאין באת, נכון, אתה צודק, גר בגיורת. אבל עכשיו אני יהודי. פעם הייתי גוי, עכשיו יהודי. אתה עכשיו גוי. עכשיו אתה אוכל פירות שביעית. עכשיו אתה נקרא גוי. הוא קורא לו, עכשיו אתה אוכל פירות שביעית. זאת אומרת, עכשיו אתה כמו גוי. אז זה היחס, מה שהחכמים מתייחסים למי שאוכל פירות שביעית. מי שלא נזהר בקדושה של פירות שביעית, או מי שמזלזל במצוות שביעית. זה לא לחינם, שבת להשם, כמו ששבת יש שמירת שבת, ככה גם שביעית, שבת להשם, מה ההבדל? זה שבת וזה שבת. רק המחלוקת היא לגבי... שביעית בזמן הזה, דאורייתא או דרבנן, זה כבר נדון בגדר בשיעורים הבאים. אבל מצד ההלכה, גם מצוות דרבנן, אנחנו מברכים עליהם ברכות, שהגידון תודה מציוונו, על מקרא מגילה, על חנוכה. דרבנן, ציוונו, ולא תסור, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך, ימין ושמאל. אין הבדל ביניהם.
נמשיך מחר בעזרת השם לגימל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק בן עקשיא.